אתה רוצה גבריאל לרקוד איתה? לא, יונתן, לא הייתי מכירה אותך. בא לי שכמה צ'יקיטיטה. אני רוקדת עם הרצף יפה מאוד, מילה שלנו ותמיד תשמור אותו בסוד. אני רוקדת עם הרצף ארבע לבד, נרקוד ביחד לבדנו יד ביד. צעד לאחור וצעד קדימה, זזית לאימא, צעד לאחור וצעד לפנים, מתקרבים ומתחזקים. איפה חיבוקי לאימא? אני רוקדת עם הרצף יפה מאוד, במעגל אני כל כך אוהבת לרקוד. אני רוקדת עם הרצף יומי שכל הזמן אני שלה והיא שלי. צעד לאחור וצעד קדימה, מסתובב סביב לאימא. צעד לאחור וצעד לפנים, מתקרבים ומתחזקים. רוצה לרקוד עם אבא מאיה? לא? לשיר של אימא. צעד לאחור וצעד קדימה, מסתובב סביב לאבא. צעד לאחור וצעד לפנים, מתקרבים ומתחבקים. כל הכבוד, איפה קוראים למאיה ולאבא? כל הכבוד. עכשיו מאיה תגיד לי, איפה החישוקים שלנו? איפה החישוקים מאיה? מה קרה? לא אוהבים, פנים לא תחיתו לי. זה הרי. יופי, חסר לך אחד, מאיה, אחד שכח. תחפשי עוד אחד. בואי תשימי אותם באמצע. כן, הנה עוד אחד. ובואי נשים אותם פה. בואי, הנה לקחתי לך, הנה הוא בא. בואי, קחי. בואי תשימי אותם אבל פה. ככה, אחד, קחי. 2 ו3. כל הכבוד. בואו נפעיל את השירים, את הטט, ומאיה תרקוד. רגע טוב. תקפצי מאיה, בואי. תקפצי, כל הכבוד. בואי. עוד פעם, לקפוץ אני יכול, הופ הופ הופ, היום אני גדול. הופ הופ הופ, בואי עוד פעם. לקפוץ אני יכול, הביטו בי אני גדול. עוד פעם. עוד פעם, מאיה, עוד פעם. בואי. הופ הופ הופ, לקפוץ אני יכול, הופ הופ הופ, היום אני גדול. הופ הופ הופ, לקפוץ אני יכול, הביטו בי אני גדול. בואי מאיה, בואי נרקוד לכם מסביב, בואי. בואי נרוץ מסביב, בואי. Hola, mi chiquitita. מאיה, בואי תעשי אותה. כל הכבוד למאיה. Muy bien, chiquitita. בואי תחזירי לי אותם. תודה, מאיה. בואי תחזרי לשבת. טוב. כן, על הכיסא שלך, תיזהרי. באמת? רגע, אתם יודעים ילדים שלכבוד יום ההולדת של מאיה, אמא הכינה לה עוגה, נכון? כי אי אפשר לחגוג יום הולדת בלי עוגה. אבל איפה העוגה? בואו ניקח את הידיים ונשאל איפה העוגה? תשימי הידיים, אחרי להגיד לא תבוא. מאיה, תיקח את הידיים, עוד מעט תחפש, טוב? יופי, נהדר, נהדר, גם נועה, גם מאיה. אין חגיגה. אין
אולי היא פה על המדף? לא, בואי נראה היום שהייתי מחבור, בואי. אולי היא פה? מה זה, אין לנו עוגה? הנה, תראי מה מצאתי למעלה. גבוה. וואו, בואי. בואי נחזיק אותה ביחד, מאיה, תחזיקי חזק. בואי נלך להראות לחברים את האבא שלך, את העוגה, בואי. כל החברים יושבים, מאיה באה להראות לכם. תראי לאמא את העוגה, תסתכלי לאמא. איזה עוגה יפה, עם קרם, והמון סוכריות. לא לקום, אבל מאיה אנחנו נבוא לכולם. הרי לא לקום, לא לגעת, נכון, תגידי להם. מי שלא אישה לא יאכל מהעוגה. וואו, תראו איזה יפה. שב נדבי. נדב. וואו, איזה עוגה יפה. לפה. לכי תשבי על הכיסא. שבי על הכיסא. עכשיו, מי עוזר לך להדליק נרות? מאיה. אוי, תראו איזה נרות יש למה היום בצורת דגים. הנה 1, 2,